20 לייב אחר הצהריים טובים, אנחנו כאן איתכם בפייסבוק לייב ובערוץ 20, בחצי שעה הקרובה עד השעה 4, אתם מוזמנים להיכנס אלינו לעמוד הפייסבוק של ערוץ 20, להגיב, לשתף, לכתוב את כל מה שעולה על רוחכם, כל מה שיושב לכם על הלב בנוגע לענייני היום. אם אתם צריכים תזכורת למה שקרה היום, אז קבינט הקורונה מכונס עכשיו בלדון ביציאה מהסגר, או ביציאה הדרגתית מהסגר, בחזרה לשגרה. מהסגר כבר יצאנו, בחזרה לשגרה. האם בשבוע הבא ייפתחו למות התרבות או לא? באיזה מתווה? מה קורה עם החזרה לארץ, עם החוזרים לארץ מחול? תיכנסו לפייסבוק, תגיבו, תנו לנו את מה שאתם חושבים על איך צריך להיראות לדון. איך צריכה להיראות החזרה הזו לחיים, עוד משהו מעניין שקרה היום, מאות שחקני ג'ודו הגיעו לכאן לאליפות בג'ודו, שזה גם עוד משהו שקצת גרם לאנשים להרים גבה, כי מצד אחד השמיים סגורים, מהצד השני מביאים לכאן מאות ג'ודוקאים. האם אתם בעד, האם אתם נגד, כנסו לעמוד הפייסבוק ותגיבו, אנחנו מחכים לתגובות שלכם. אולי עוד משהו מעניין מכותרות העיתונים היום, 75% מהחולים החדשים הם מתחת לגיל 40, ומה שזה צריך ללמד אותנו, החבר'ה הצעירים, אם עד עכשיו חשבו הצעירים שהם מחוסנים, שבהם זה לא ייגע, שבהם זה לא נוגע, זה בדיוק הזמן להבין שהווריאנט הבריטי מגיע לכולם, הווריאנט הבריטי, הדרום אפריקאי, כל המוטציות של הקורונה נוגעות גם בצעירים, יותר ויותר חולים צעירים, כמו שאתם רואים, שלושה מתוך ארבעה חולים הם מתחת לגיל 40, כלומר, גם הצעירים, לכו להתחסן, זה הדבר הכי חשוב גם לבריאות שלכם, לבריאות של המשפחות שלכם, לבריאות של כולנו, יעזור לכולנו לחזור כמה שיותר מהר לשגרה. אז כמו שאמרתי, ייכנסו לעמוד הפייסבוק, אגיבו לנו, אנחנו יכולים לראות כבר את התגובות שלכם על המסך, שלום לישי שלזינגר שכותב צהריים טובים, שלום לליליאן מורדכי, שלום לספי קרמל ששואל אותנו, האם צריך לדעתך לפתוח את המשק? אז אני חושבת שצריך לפתוח את המשק בצורה הדרגתית, כלומר, אנחנו רואים את היציאה מאוד מאוד מתונה, החזרה הזאת לשגרה, אחריות אישית של כל אחד מאיתנו, לא להתקהל, לא לערוך עכשיו מסיבות בבתים, לא לצאת למסעות אופניים ברחבי תל אביב, כמו שראינו בסוף השבוע האחרון, אלא לשמור על אחריות אישית, לשמור על ריחוק, לשמור על מסכות. גם הרווחנו כל כך הרבה כחברה ישראלית, עם העובדה שסוף סוף אנשים עומדים בתור ולא נצמדים אחד לשני, ושומרים על ריחוק, ושומרים על נותנים ספייס אחד לשני ברכבת ובתחנות האוטובוס. אז בואו נמשיך לשמור על זה. זה יפה גם בתקופות לא של קורונה, בטח ובטח עכשיו חשוב לשמור על ההורים, לשמור על המשפחה שלנו, ולפתוח את המשק הדרגתית. אני חייבת להודות שהחזרה הזאת ללימודים קצת מלחיצה אותי באופן אישית, כי ראינו מה קרה כאן בפעם הקודמת שפתחו את הלימודים. מאוד מאוד קשה לילדים קטנים לשמור על ריחוק אחד מהשני, לשמור על מסכות. הדבר הזה כאמור הוא קשה, ולכן החזרה הזאת ללימודים אותי אישית קצת מלחיצה. מהצד השני אני גם מבינה את ההורים שהילדים שלהם נמצאים בבית והם במצוקה נפשית כבר המון המון זמן, לומדים דרך הזום, זה גם מאוד קשה, אז אני יכולה להבין. אנשים ממשיכים להצטרף אלינו כאן בעמוד הפייסבוק, ייכנסו כאמור לעמוד של ערוץ 20, תגיבו, תכתבו את התגובות, אנחנו רואים את התגובות שלכם כאן על המסך. חיים, שלום לחיים שכותב, יושב במיימי ומאמין לך, נפלא. רונן חג'ה שכותב, לכו להתחסן. עינת שכותבת שהיא מחכה שיפתחו את השמיים, להגיע להתחסן, אין חיסונים בניו יורק. בואו באמת נראה את כל התגובות האלה עכשיו על המסך. זה משהו, האמת היא, שחייבים לדבר עליו, כי חברים שלי בארצות הברית ממש
לא מצליחים להשיג חיסון, או אנשים שמשיגים חיסון ראשון ולא משיגים חיסון שני, אירופה, האיחוד האירופי, רק אתמול מדווח על כישלון במבצע חיסונים, 2% בלבד מתושבי האיחוד האירופי התחסנו. אנחנו צריכים להעריך איזה פריבילגיה עצומה יש לנו לחיות כאן בישראל, והעובדה שדאגו לנו לחיסונים, חיסון ראשון, חיסון שני, אין איזה עומסים, אין לחץ, אין, באמת כל אחד יכול לקבל את החיסון, צריכים להעריך את זה, להעריך את זה ולא לקחת את זה כמובן מאליו. אז אנחנו ממשיכים לקרוא את התגובות שלכם בפייסבוק. רונן חג'אג' כותב, אני לא שולח את הילדים עם המורים לא מתחסנים. זה גם משהו שצריך לדבר עליו, כי אנחנו זוכרים מתחילת השנה את יפה בן דוד, מזכ"לית הסתדרות המורים, מדברת על זה שהיא רוצה שהמורים יהיו הראשונים להתחסן, והיא אימה בסנקציות, והיא אימה בשביטות, ואמרה, אם המורים לא מתחסנים, אנחנו לא פותחים את מערכת החינוך, ואנחנו נטיל סנקציות ונצא לשביטות, והנה, אפלה ואפלה, לא כל המורים מתחסנים, אני חושבת שזה כרגע עומד על משהו כמו 50 ומשהו אחוזים מכלל המורים מתחסנים, ושוב אנחנו רואים כמה שההסתדרות תוקעת מקלות בגלגלים שוב ושוב ושוב. שלום לאילן דהן, שלום ליעל אלוני. יעל אלוני כותבת, מסתבר שבניו זילנד אסור להפגין נגד הסגר, זה לא חוקי, מעניין מאוד. אני יודעת שגם בגרמניה הופעלו סנקציות נגד הפגנות, ממש פיזרו התקהלויות. זה משהו שאני לא מבינה, באמת לא מבינה. אומרים הלוויות אסור, הפגנות מותר. אם אסורה התקהלות, אסורה התקהלות, הקורונה לא מבדילה בין אם היא בהלוויה או אם היא בהפגנה. זה משהו שבאמת נשגב מבינתי. שלום לכהן שביט, שלום לכולם. עינת כותבת, תודה לנתניהו, נכון? באמת מאמץ כביר של ראש הממשלה שעשה טלפונים לכל מנכלי החברות, וגם דאג שיהיה לנו חיסונים למנה הבאה בעוד שנה. כלומר, סביר להניח שנצטרך בעוד שנה שוב להתחסן. כותב שמואל צמח, זה עובר כאן מהר. אלעד לנצמן כותב, ליטל היי, לדעתי צריך לחכות עוד טיפה, במיוחד עכשיו לפני חג הפורים, עד שיהיו לפחות 80% מחוסנים, שלא נשב בפסח בסגר רביעי. אני מניחה שזה גם משהו שמדברים עליו עכשיו בקבינט הקורונה, מה לעשות בעצם עם חג הפורים, האם להטיל סגר, האם לא להטיל סגר, בוא לא נשכח ממש אותו. שוב אנחנו נמצא את עצמנו בעוד חג, בפסח, ואם נראה פה את החגיגות שראינו כאן לפני שנה, אם אתם זוכרים, רק לפני שנה, לא היה כאן סגר בפורים, אנשים חגגו, לא ידענו לגמרי לתוך מה אנחנו נכנסים, אנשים חגגו, ועכשיו באמת, באמת, באמת צריך להקפיד על הדברים האלה עם כל הרצון הטוב, לחגוג, להתחפש, לראות את המשפחות, חייבים, חייבים, מה שנקרא, לתת עוד פוש קטן עד שכל המדינה תהיה מחוסנת. כותבת לנו תמר אלבז, אני אדאג שילדיי לא ילכו למוסדות החינוך, אדאג שנכדיי לא ילכו למוסדות החינוך, כנראה שהיא גם חוששת מההדבקה. כותבת עינת, עדיין יש לנו סגר ב-10 בלילה, בניו יורק אסור לצאת, השוטרים עוברים תקופה קשה מפני אלימות. אגב, ניו יורק שינתה לחלוטין את פניה. אם אתם זוכרים, בתחילת השנה ראינו שם את כל ההפגנות של Black Lives Matter, ביזה של חנויות, פריצה לחנויות, הרבה מאוד חברים שלי שגרים בניו יורק פשוט עברו לפלורידה, הם אמרו, אין לנו מה לחפש כאן יותר, מסוכן לסובב ברחובות, הכל סגור, הקורונה הקטה שם באופן מאוד מאוד קשה, אנשים לא נשמרו, לא הלכו עם מסכות, הכל שם נפתח, מסעדות, אתם יכולים לראות בארצות הברית, למי שיש חברים שם, לראות את הסטוריז שהם מעלים לפייסבוק, לאינסטגרם, הכל פתוח, כמעט הכל פתוח כרגיל, אנשים חוגגים במסעדות, פשוט לא להאמין כאילו שאין קורונה בעולם. אז תודה לאל שכאן נשמרו, שכאן סגרו את השמיים בזמן, שכאן דאגו להגיד לנו שוב ושוב ללכת עם מסכות, ואני אולי אצא מכאן בקריאה לכל אותם חברי כנסת ושרים, ראשי מפלגות, אנשים שרוצים להיות ראשי ממשלה יום אחד, למה אתם לא קוראים לציבור ללכת להתחסן? למה אתם לא מגלים אחריות ושולחים את הציבור להתחסן? אני רואה יותר ויותר חברי כנסת נוהגים בחוסר אחריות משווע, אם זה חבר הכנסת אלי אבידר, שרק בשבת האחרונה, בשבת תרבות, אמר שהוא לא רוצה להתחסן. אותו האיש שהלך להפגין עם מכחישי קורונה, עם מתנגדי חיסונים. אנשים יושבים בבית,
צופים בך, רואים את מה שאתה אומר, שומעים את מה שאתה אומר, אתה מנהיג ציבור, אתה חבר כנסת בישראל. כשאתה וראש המפלגה שלך, אביגדור ליברמן מישראל ביתנו, שאומר שמשרד הבריאות לא חושף בפניכם את כל הנתונים האמיתיים על ההשפעות של החיסונים, אנשים יושבים בבית וגומעים בשקיקה את מה שאתם אומרים, וזה בסוף עולה לאנשים בחיים. אנשים שלא הולכים להתחסן, זה סכנת נפשות, ממש פיקוח נפש, שימו לב למה שאתם מוציאים מהפה, שימו לב למה שאתם אומרים לציבור, ושוב צריך להבין, כל זה בשם להתנגח עם הממשלה. אז בזמן שאתם מתנגחים עם הממשלה וקוראים לאנשים לא להתחסן, אתם מסכנים חיים של אנשים אחרים, גלו אחריות ציבורית וקחו את העניינים לידיים. אומרת עינת, היא מדברת על ניו יורק, המסעדות פתוחות בקפסולות, אבל אין אנשים. מאיה שקד כותבת, אם אנחנו רוצים לחגוג את חג החירות, חייבים להמשיך להיות בסגר, תפסיקו לפקוט שאין אוכל או עם העסקים בצרות, אני לא מאמינה לאף אחד. אז אני לא מסכימה עם זה, יש הרבה מאוד אנשים שהם נקלעו למשבר כלכלי, אנשים שלא עובדים שנה ויותר, מסעדות סגורות, בתי קפה, אנשים שפשטו את הרגל, צריך כן להבין את המצוקות הכלכליות המאוד מאוד גדולות, ועם זאת להבין שכדי שנוכל לחזור לשגרה, שכדי שאותן מסעדות יוכלו לשוב ולפעול, אנשים שהם בעלי בסטות, בתי קפה, אולמות אירועים, כדי שנוכל לחזור לחיים, חייבים להתחסן, חייבים לשמור על ריחוק, לא להתקהל, זה הדבר הכי חשוב שכרגע צריך לעשות. אתם מוזמנים להמשיך להיכנס לפייסבוק, כותבים כאן עוד תגובות נגד אלי אבידר, מה קורה עם פרשת המעטפות של עודה, כותב לנו יוסף בן אשר. כן, שאלה טובה, באמת חשיפה מצוינת אתמול של ברוך ידיד כאן בערוץ 20, מעטפות כסף שמקבל איימן עודה, ככל הנראה מהרשות הפלסטינית, הוא אגב היום בשמונה אצל אראל סגל, יביא עוד המשך לסיפור הזה, אז שווה לכם לחכות. מטריד מאוד, מטריד מאוד לראות את הרשימה המשותפת ניזונה בעצם מי שאין שום מילה אחרת חוץ מלכנות אותם כאויבים שלנו, כרשות הפלסטינית, הרשות שמממנת מחבלים, שמשלמת לאנשים ללכת לרצוח יהודים, משלמת למשפחות של שהידים, מחנכת את הדור הבא של הילדים לרצוח יהודים, לדעת שהם מממנים מפלגה שיושבת בכנסת ישראל, מטריד, מטריד מאוד, אבל יש עוד הרבה עניינים לפנינו, כנסו לפייסבוק, תגיבו, אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. עשרים לייב, חזרנו, אנחנו איתכם גם בערוץ 20 וגם בעמוד הפייסבוק של ערוץ 20 בלייב, כנסו לשידור, שתפו, הגיבו, אני מקריאה את התגובות שלכם, אנחנו נראה אותם גם על המסך. בואו נחזור לדבר קצת על ענייני היום, אז דיברנו על החיסונים, על העובדה שהדור הצעיר נפגע יותר, והיום מתפרסם איזשהו מחקר שמוכיח שהחיסון של פייזר מוכיח 94% יעילות. החיסון הזה מוכיח, ולכן שוב אני אומרת, לכו להתחסן. אז כותב לנו יעקב כהן, עשיתי חיסון, ואנחנו ממשיכים להקריא את התגובות שלכם. עוד משהו שמשך את עיני היום, כותב עמיחי עטלי בידיעות אחרונות, איזשהו טור על סביב רצח נשים, והעובדה שכל אותם נבלים שרצחו את הנשים שלהם, או ניסו לרצוח את הנשים שלהם, לא לקחו אחריות, והוא כותב ככה, הם הרגו במו ידיהם, אבל רגע אחרי כבר היטיבו לתפור לעצמם סיפורי כיסוי. אמיר רז שרצח בדם קר את דיינה, התחיל אתמול לספר סיפורים על הגנה עצמית, אביעד משה בכלל היה בעצמו קורבן, ואלירן מלול כמובן לקה בהתקף פסיכוטי, ואני פשוט קוראת את התמלולים מחדרי החקירות, של אמיר רז, ופשוט לא מאמינה, צריכה לשפשף את העיניים שהאיש הזה שרצח את אשתו ביריות, אומר שהוא עשה את זה להגנה עצמית, ומתחיל לתרץ כל מיני תירוצים, פשוט לא יאמן. הדבר הזה מוציא אותי מדעתי, וחשוב כמה שיותר לדבר ולהעלות את זה לסדר היום, כי זה בלתי נסבל, פשוט כל כך כל כך מקומם. אז אנחנו ממשיכים לקרוא את התגובות שלכם, כותבת עינת, ישראלים יקרים, תשמרו מסכות מרחק ולשטוף ידיים כל הזמן. הנה עוד תגובה, תגובה מהדסק, האם אתם רוצים לראות תגובה מהדסק? בואו, אנחנו נשים לכם את זה על המסך.
תגובה כאן מדסק החדשות. אומרים פה באולפן שחוץ ממגישה, את גם קצינה בבחירה בפיקוד העורף, תוכלי לספר לנו מה את עושה שם, ואיך זה הולך יחד עם הקריירה. כן, אז מי שלא יודע, האמת היא שהחבר'ה פה בערוץ 20, יצא להם לראות אותי לא מעט על מדים השנה, מגיעה לפה מהמילואים. אני קצינת הסברה בפיקוד העורף. בתקופת הקורונה שירתתי הרבה במגזר הערבי, בעיקר במשולש, באזור טייבה וקלנסווה. עשינו שם הרבה מאוד הסברה. מאוד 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 חשוב בשירות הסדיר, למי שמתעניין, הייתי לוחמת במגב, אבל כאמור במילואים אני קצינת הסברה בפיקוד העורף. פיקוד העורף עשה השנה עבודה יוצאת מגדר הרגיל בלחבר את כל קצוות האוכלוסייה, בלחבר את החרדים, בלהכניס לובשי מדים לתוך יישובים ערביים שלא ראו מעולם חיילים דורכים בשטחם, לעבוד בשיתוף פעולה עם ראשי מועצות, ראשי עיריות, לשנס מותניים ביחד כדי להילחם במגפה. באמת, באמת עבודה מדהימה, ואני חושבת שהדבר הזה עוד יישאר שנים קדימה. שיתוף הפעולה הזה בין צהל ובין הרשויות הערביות, אני מאוד מאוד מקווה שימשיך גם בימים שאחרי הקורונה, שיתנו את הכבוד הראוי לצהל ושיעבדו בשיתוף פעולה, כי באמת בתקופה הזו של הקורונה זה היה באמת באמת מדהים לראות את שיתוף הפעולה הזה בערים שבו נאמר כך, לא כולן כאלה אוהדות ישראל, לא כולן כאלה פרו-ישראליות, חלקן באמת אנחנו זוכרים בתקופות של אינטיפאדות, אנשים יוצאים, מפגינים, באמת היה יפה מאוד לראות את שיתוף הפעולה ומחמם לב. מה עוד? שלום ליעקב כהן, שלום לג'וליאן אסר חזן, שלום ללינדה שיין, עינת כותבת, נשמה שלנו את ליטל, רק את זה אני רוצה לשדר פה למסך. מה עוד? יאיר אבישור, שלום, יש לכם עוד שאלות חוץ מלהרים לי, אני מאוד נהנית, זה כיף לי מאוד, אני ממש שמחה שאתם כותבים לי יאיר אבישור, מלכת היופי של התקשורת הישראלית, תודה, אני אבוא כל יום, אבל תשאלו אותי שאלות, קצת התעניינו בענייני היום. מישהי מגיבה פה לספי, שמן קוקוס, על מה דיברתם? אני רואה אותו צוחק מבעד הדסק, אוקיי, טוב. אין לי מושג מה שאלו ומה ענו, אנחנו יסבירו לי אחרי השידור. בסדר, טוב, תיכנסו, תשאלו שאלות, מה עוד? דיברנו על שחקני הג'ודו, כל פעם מסתבכת להגיד, הג'ודוקואים. שחקני הג'ודו שמגיעים, יש שחקן אחד שהוא איראני, האמת היא, שעבר לאירופה וקיבל שגרירות ממונגוליה, אזרחות ממונגוליה, והוא מגיע כאן לשחק בארץ, חבר טוב של סגי מוקי, ורק על זה שהוא איראני והוא מגיע כאן לשחק בישראל, רק על זה הייתי נותנת לו לנצח. כן, תודה לירון שכותב, השם יברך אותך, באמת תודה, וגם לטובה, וכמובן אנשים פה כותבים על הסקרים, על מצב הסקרים, ומה המצב של... אם אתם שואלים אותי, כן, גדעון סער, באמת המצב שלו מבחינת המנדטים, לדעתי המנדטים שלו אולי הכי פריחים, הוא בסוג של בעיה גם עם הימין, גם עם השמאל, מצד אחד הוא יוצא נגד מצביעי נתניהו, נגד מצביעי הליכוד, מהצד השני הוא אומר שהוא מעדיף לשבת בממשלת שמאל מאשר בממשלה עם ביבי, אז אני לא לגמרי יודעת אם מצביעי השמאל יישארו איתו, כי הם מבחינתם יעדיפו ללכת למפלגה הכי גדולה, למפלגה של יאיר לפיד, שכרגע מובילה מבחינת מפלגות השמאל. ומהצד השני, מצביעי ימין שמתנגדים אולי לנתניהו, אבל מעדיפים ממשלת ימין מממשלת שמאל, גם למה שהם יצביעו למפלגה של גדעון סער, לדעתי הוא בסוג של מלכוד, אז זה מה שיש לי לומר, שעוד כאן אישי גלעד, מה עם ההצעה של גלית דיסטל אטבריאן. טוב, זה לא לפייסבוק לייב, וזה גם לא... זה, כן, מי שמכיר את הפוסט שגלית כתבה עליי מכיר, ומי שלא, לא, אנחנו לא נפרט, אבל אני מאוד שמחה על השריון שלה בליכוד, אני חושבת שהיא אישה מדהימה, ראויה, אחת הנשים החריפות שאני מכירה, באמת באמת שיבוץ ראוי, וזהו, ואנחנו הגענו לקראת סוף התוכנית, אז תודה רבה לכם על התגובות, אני שוב... אגיד תודה ליצחק נחמיאס, לגדי יניב, ישי גלעד, אני ממש קוראת את כל התגובות שלכם, מחממות את הלב, אני אחכה לכם כאן גם בשש בערב, למי שלא מכיר, יש לנו פורמט חדש, המהדורה המוקדמת, עימות, כל יום, ראש בראש, שני אנשים חריפים, מתעמתים על ענייני היום, למי שעוד לא יצא לו לראות, אז תגיעו כל יום בשש, המהדורה המוקדמת, אני אחכה לכם כאן גם הערב, תודה רבה לכם שהייתם, תודה רבה לכם שהייתם איתנו, מיד אחריי, יערה זרת עם זמן כנסת, אז אם אתם בפייסבוק ועוד לא הדלקתם טלוויזיה, אז קדימה, מהר לשלט. תודה רבה לכם, להתראות.